ונשיא איגוד לשכות המסחר הוא עורך דין אוריאל לין, ואנחנו מדברים איתו מדי ראשון, על יוקר המחיה בגדול, על הכיס שלנו, על החורים בכיס שלנו. ואני מוכרח לציין שבכל השיחות במהלך השבועות האחרונים, אופטימיות אין. אבל לפחות אפשר להבין קצת יותר מה זה נקרא, מה הכוללות שתי המילים הגדולות האלה, יוקר המחיה. צהריים טובים לך, עורך דין אוריאל לין. צהריים טובים, דני. ואני רוצה רק להגיד שיש לאיגוד לשכות המסחר תוכנית מפורטת שהגשתם לראש הממשלה נתניהו. מתי הגשתם אותה? הגשנו אותה לפני כמה חודשים, הנייר לא לפניי כרגע, אבל הגשתי את זה לראש הממשלה ברגע שהוא קיבל החלטה להקים ועדת שרים לענייני יוקר המחיה. והוא יושב ראש הוועדה. כן, והוא עומד בראשותה של הוועדה. חשבתי שזו הזדמנות פז לקדם כמה דברים שהוא הטיף להם בעבר, והטיף נמרצות, ובעקביות. אוקיי, עכשיו הגשתם את זה לפני כמה חודשים, לפני שככה נשוחח יותר, משהו התקדם? אני חושב שיש כיוונים, החלטות, לא קשה להגיד שבפועל כבר התממש, כמו למשל יוזמה של משרד הכלכלה להקל מאוד על היבוא לישראל, תוכנית טובה שתשפיע כמובן, אבל זה עוד לא התממש, זה בגדר תוכנית. תוכנית נוספת שאנחנו מתבשרים עליה הבוקר, כן. של הוועדה למאבק ביוקר המחיה, של הורדת הרגולציה, יכולה מאוד להוריד עלויות, אבל טרם התממשה. זה עושה לשרים... ניר ברקת הוא אחראי לעניינים האלה? לא, או? לא, תראה, ניר ברקת אחראי על מקטע מסוים, אוקיי, בעיקר אוקיי. בתחום היבוא, הוא לא אחראי על כל אוקיי. מה שמתרחש. יש לך גם משרד בריאות, יש לך רשות להגנת הצנחן וכדומה וכדומה. אוקיי, אוקיי. הבעיה היא שבדרך כלל השרים לא יודעים לממש את התוכניות האלה. עכשיו אני רוצה לתת לך דוגמה פשוטה. כן. מה אני מתכוון? הממשלה יכולה לעשות פעולות אמיתיות ובכוחה לעשות פעולות אלה. עכשיו. והיא אומר. לא עושה אותה. כן, ממש, זה בכוחה. יש דברים שלא כל כך בכוחה, אבל זה כן בכוחה. אז אני אומר לממשלה, בכל הרצינות, ראש הממשלה, נו דוגמה, נו דוגמה. אני אתחיל בדבר מאוד מאוד פשוט. נמלא הים בישראל. נמלי הים בישראל, רציפים שלא עובדים בתפוקה מלאה, רכוש שלך, שלי, של כל עם ישראל, כמו רציפים 7 ו-8 בחיפה, רציף 28 באשדוד, אנחנו יכולים מאוד להקל, 27 היה פחות, על 28, ואני אומר, אפשר היה לתת להם לעבוד בתפוקה מלאה לנמלי הים. ואולי זה לא כל כך פשוט, מבחינה פוליטית, בוא נגיד. בחינה פוליטית, בואו נעשה את הכל פוליטיקה וגמרנו, בואו נשאר במרכבי המפלגות. אנחנו חיים בעידן כזה שהכל פוליטיקה, לא? תראה, תמיד היו שיקולים פוליטיים, לא היה מומן של בו, לא היה שיקולים פוליטיים. מפלגות פוליטיות רוצה להישאר בשלטון, הן מעבירות בחשבון גם שיקולים פוליטיים, דני. אבל לא זו הנקודה, הנקודה היא שאין בעיות גדולות, באמת, תשמע. לפתוח את הרציפים האלה, אתה אומר שמבחינה טכנית זה מיידי. לתת לנמלים, כן, לתת לנמלים החדשים, SIPG בחיפה, נמל הדרום באשדוד, תן להם להפעיל את הרציפים, כל מה שצריך להוציא. זה כתב הסמכה. אז כל אזרח פשוט... שרת התחבורה ושר האוצר. עורך דין אוריאלין, כל אזרח פשוט ישאל עכשיו, אם זה כל כך פשוט וצריך כתב הסמכה, למה זה לא קורה? אני רוצה שהתקשורת תהיה מעורבת, שיתפנה את השאלה אליהם. גם התקשורת קצת פסיבית לדבוני הרב. טוב, היו לנו פרעות אתמול. אני מדבר איתם, לא, אני לא רוצה לדבק, אבל אני מדבר איתם ואני אומר להם, תפנו את השאלה, שיתנו לכם הסברים. אל תשאלו אותי, תשאלו אותם, שיתנו לכם הסברים. אז תראה, מה שאני רוצה לומר... אתה לא קיבלת שום הסבר? אני לא קיבלתי שום הסבר, אני ישבתי עם כל צוות משרד התחבורה בלי השרה,
הסברתי להם, הם הסכימו איתי, משהו לא זז שם, לא קיבלתי את זה. אוקיי. אני רוצה אוקיי, לא להתקע אוקיי, ככה. אוקיי, אוקיי. אני אוקיי. רוצה לומר לך ככה. אי היעילות של הנמלים מגולגלת העלויות הנוספות של היבוא. נכון. שים לב לאבסורד, האבסורד שקיים פה. העלויות הנוספות של היבוא, המדינה מטילה עליהם מיסים. זאת אומרת, היא יוצרת הוצאות נוספות בנמלים, בנמלי הים, ועל ההוצאות הנוספות האלה אנחנו משלמים מיסים. זה לא רק עיקור היבוא, זה גם הטלת מיסים על העיקור שאותו יוצרת הממשלה. אני רוצה שהאבסורד הזה במלואו יהיה ברור לכולם, שנבין איך אנחנו עובדים. עכשיו אני רוצה לומר איך זה קורה במדינות אחרות? במדינות אחרות עובדים על מלאת איילת הנמלים, ריבוד העולמים, אף אחד לא חושב שלא צריכים איילת נמלי הים. סל הנמלים, אמסטרדם, רוטרדם, כדי שהם עובדים שם. מנצלים כל רציפים במקרים מסוימים, כמו שהתחלנו לעשות פה בישראל, התחלנו לתת לחברות זרות, לחברות זרות גדולות ויעילות, להפעיל רציפי ים בישראל. יש לנו היום 5 חברות חוץ מאשר אלעד, 5 חברות גדולות שמפעילות נמלים, ומה שהממשלה מונעת זה יצירת תחרות אמת בין כל הנמלים האלה. אבל אני רוצה להתקדם, להסביר לך עוד דבר אחד. עורך דין אוריאלי, יש איגוד לשכות המסחר, כן. יש לנו בעיית יסוד במאבק ביוקר המחיה, שהרבה מאוד אנשים לא רואים אותה, לא מבינים אותה, לדבוני הרב, כי הם לא חשבו עליה. המדינה מטילה לך מס גבוה על ההתייקרות. אם מוצר מסוים התייקר, אז על אותו רכיב ההתייקרות, המדינה מטילה 17% מס ערך מוסף. זאת אומרת, ככל שיש לך התייקרות, הכנסות המדינה גודלות. ואז יש לך לא רק את ההתייקרות, אלא גם מס על ההתייקרות. זה מאוד פשוט. כל מה שמתייקר, אתה משלם מס ערך מוסף. עכשיו, אני בא ואומר, איך את יכולה להיאבק ביוקר המחיה לממשלה אם את מטילה מס על ההתייקרות? תחשבי קצת יותר בגדול, ותחשבי איך את נאבקת בתופעה הזו, ויש לי הצעה קונקרטי. בבקשה, לא, מה נשמע? אני אומר למה פשוט. היום היקף היבוא למדינת ישראל זה קרוב ל-400 מיליארד. זה גם חומרי גלם, גם אנרגיה, גם מוצרי צריכה. אנחנו מייקרים את כל היבוא הזה, למה? כי אנחנו את כל היבוא, כל מה שקשור ביבוא, כל ההוצאות הנוספות, חוץ למחיר הסחורה עצמה, אם זה הובלה ימית, אם זה היטלים, אם זה אגרות נמלים, אם זה יעילות של נמלים, אנחנו על כל זה מוסיפים את כל זה לערך המוצר, ועל כל זה אנחנו מטילים מסי יבוא. אנחנו מטילים מיסי יבוא לא רק על ערך הסחורות, אנחנו מטילים מיסי יבוא על כל ההוצאות הכרוכות בהבאת הסחורות לישראל, עד לזה שאנחנו משחררים אותם מפתח הנמל בישראל. עכשיו על כל ההוצאות האלה מטילים לך מיסי יבוא, ומטילים לך בנוסף לזה מס ערך מוסף. אני קורא פה חלק מההצעה שלכם, עורך דין אוריאלין. כן. אתה אומר, לפי מה שכתוב, אני לא יודע מי כתב את זה, שמוצע לעבור לשיטה האמריקאית, ואומר, הטלת מיסוי על מוצרי היבוא לפי עלות המוצר, נכון. לאחר טעינתו על האונייה בנמל המוצא. נכון. תסביר רגע את השנייה את העניין הזה. זה מה שנקרא free on board, זאת אומרת FOB. ערך ידוע במסחר ימי. Free on board. מה, כמה עולה לשים את המטען, גם בנמל המוצא יש הוצאות, okay. אבל כמה עולה להטעין את זה על האונייה. כשזה מוטען על האונייה בנמל המוצא, זהו הערך שעליו צריך להטיל היום מיסים. ואז אתה הורדת את עלות היבוא, היבוא היום בהיקף של 400 מיליארד שח, אמרתי לך. אתה מוריד את העלות. הממשלה עושה את ההפך, היא מייקרת. מצד אחד היא גם מייקרת את זה, ומצד שני היא גם מטילה מיסוי על ההתייקרות. בשני מקרים פועלת הממשלה כדי לייקר את המוצרים, והם פועלים כאילו שהם לא חושבים. אבל אני רוצה לומר לך מילה אישית בנוגע לראש הממשלה. ראש הממשלה שלנו, כשהיה שר אוצר, הוא פתח בחזון נמלי הים. הוא אמר, הכל עובר דרך נמלי הים, צריך להפריט את נמלי הים שתהיה תחרות. היום הוא נמצא בנקודת זמן שהוא יכול להשלים את הרפורמה הזו.
ואני אומר לך, ואני מנחה שראש הממשלה שהיה שר האוצר נמצא היום בכלל בנקודה אחרת. לא, הוא לא בנקודה אחרת, הוא נמצא בדיוק בנקודה הזו בסיום המעגל, משום שהוא היום יו"ר הוועדה להורדת יוקר המחיה. כן, אבל אנשים ישאלו אותו מה אתה עשית, איך הורדת את יוקר המחיה. אז אני טוען, ויכול להיות שאני טועה, שהעניין הזה של יוקר המחיה מוטבע ומובלע בתוך כל מיני צרות גדולות שלא היו לו אז, ולמדינה לא הייתה אז כשהוא היה שר אוצר. אבל זה גם כן אחד הדברים החשובים שלא מתעלמים מהם, גם בראייה ציבורית וגם בראייה פוליטית, זה דבר שהוא די מרכזי. אז אני אומר, היה לך חזון, תקשים את החזון שלך. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, עורך דין אוריאלין, לפני כמה ימים קראתי שלא יהיו עליות מחירים גבוהות לפני החגים, אבל מיד אחרי החגים אנחנו נרגיש את הבום. תראה, בדרך כלל המסחר פועל על פי שיקולים מסחרים. כל הרצינות, כל חברה, יש חברות שמצליחות מאוד, יש חברות מצליחות פחות, יש חברות שנאבקות כדי להישרד. אז דבר ברור. עכשיו ברור הוא שבתקופת החגים במדינת ישראל, אם מעלים מחירים, יש זעם ציבורי. וזה נושא שחברות עצמן מביאות אותו בחשבון. אז החליטו... כן, אבל לא, אז הם לא מעלות עכשיו את המחירים בזמן החגים, לא לפגוע בציבור. אם צריך, עכשיו אני אומר לך כך דבר מאוד פשוט, דני, יש לנו פה היום רשות תחרות, אנחנו לא רק מודדים מונופול במדידה כמותית, אנחנו גם הגדרנו מעמד מונופולי ככוח שוק. רשות התחרות יכולה ללכת ולבדוק בכל מקום שיש חברה הפוגעת בתחרות, ככה שחברות שעוסקות בתחום המסחר, מזון או לא מסחר, הן פועלות בזירה של תחרות, שלא יעלה מישהו על דעתו שאין תחרות. עורך דין אוריאלין, נשיא איגוד לשכות המסחר, יש לנו פה את הפודקאסט, בחירי המשק, הפודקאסט של איגוד לשכות המסחר עם מרב מילר, תודה רבה לך, ואני מקווה שנדבר גם בשבוע הבא עוד, אנחנו לא ראש השנה. שיהיה לך אחלה שבוע בינתיים, עורך דין אוריאלין. תודה לך, דני, ותודה לכל המאזינות והמאזינים. ביי, לי.